עכשיו בדיגיטל של 103 FM. ינון מגל ובן כספית, הפודקאסט. כן, מה המצב? בוקר טוב. התחיל השבוע, רבותיי, י"ז בתמוז. תצם? התחילו שלושה שבועות של אבל, י"ז בתמוז, שנת 70 לספירה. כמה זה יוצא לנו? עוד מעט 2000 שנה בדיוק. ולפני 2000 שנה, 1952 שנה, הובקעה היום חומת ירושלים, ובוטל קורבן התמיד. זה די מדהים, לא? בעיקרון כן. אני כאוהד הפועל באבל כל הזמן. עוד מעט הרי אתם תבנו את בית המקדש ותחדשו את קורבן התמיד, ואז כרגיל, אתה הקורבן חומות... אגב. אני הקורבן. כן. אני עגל רך. אחת. הוואנטו שלך באמת ידאג אותי קצת, אני כבר יש לי מכונה פה שמזהה סימנים מעידים. אז היום באת כזה עייף, אתה באווירה של צום כנראה. כן, אבל בעניין הזה היה מעניין לקרוא את אהוד ברק בסוף השבוע. הוא כתב, אוי, שכחתי, לא קראתי. כתב טור על מה הבחירות. והוא כותב שם בין היתר, יוכרע בה האם פנינו לאחדות ושבט אחים גם יחד, במשפחה אחת שיש בה מחלוקות עמוקות, אבל למשפחה אחת שמתווכחת בתוכה. או... לשנאת אחים רוויה בהדר רעל ואלימות, למנהיגות, יושרה וממלכתיות, או לשחיתות, השחתה ומשיחיות, ללאומיות בריאה ובוטחת שבונה חוסן לדורות, או ללאומנות חשוכה וגזענית שמעוותת את דמותנו וזהותנו שסופה קריסה פנימית. האם נצעד לאורה של אמת מעוררת אמון ותקווה גם כשיש בה אין סוף קשיים ומכשולים שיש לגשר או להסיר, או תחת צילו הקודר של שקר גדול תובל בפולחן נישיות שחותר להרס האמון, האמת והמוסדות של הדמוקרטיה הצעירה שלנו? על זה הבחירות, והסכנה קרובה וממשית, והיא צריכה להדיר אותנו בבינינו להכריע על מה הבחירות. הצורך לשלב ידיים לממשלת אחדות רחבה כדי להדוף את החמורה שבסכנות, וחייב להמתין עם הטיפול בסיכונים ובהזדמנויות האחרים. לכן לא שתי מדינות, לא הפרדה דת מדינה, לא יוקר מחיה, וגם לא איראן, חמאס או חיזבאללה הם הנושאים שבליבת הבחירות האלה. הוא מצטט את קלמן ליבסקינד על הקאט, כן, והוא מדבר, כשאתה טועה כיצד ומדי הזה מצליח, עליך לפנות לניסיון ההיסטורי, שם תמצא שוב ושוב איך קם דמגוג מוכשר, ותוך זריעת פחד וחרדות ראשוניות, כאילו הוא לא עושה פה את החרדות האלה בדיוק בטור הזה, כן? מפחיד ומאיים, בדיוק הוא עושה את אותו דבר. מספק לציבור שחלק ניכר ממנו נתון במצוקות וחסכים אמיתיים, הסבר למקורות מצוקתם, בקיומם של כוחות דמוניים הפועלים מבחוץ למחיקתם או השמדתם, ואלה נעזרים בבוגדים מבפנים, הלא הם יריבים פוליטיים של הדמגוג. ואני לקראת סיום, היעד של עצירת קאט הביביסטים, כן? וחבורת הכהניסטים מחייב הגדרה מחדש של קו התיחום בין הגושים. את הקו המפריד יש להעביר לא בין ימין ושמאל, אלא בין הממלכתיים, לפיד, גנץ וסער, ליברמן הממלכתי כמובן, העבודה ומרץ, מנסור אבאס ופוטנציאלית גם עודה, גם המשותפת, כן, אלה הממלכתיים, כן, התנועה האסלאמית והמשותפת, הם בחבורה, וליברמן, הם כולה במרץ הלא ציונית, לבין המושחתים והמשיחיים, נתניהו והקאט, כלומר, אין ליכוד, בן גביר וסמוטריץ', אין הציונות הדתית, אל יתרת הכוחות, כולל יהדות התורה וש"ס, יש להתייחס כמי שבתנאים מסוימים אחרי יום הבחירות עשויים להיות חוליה חיונית בעמדת ראש ממשלה מהמחנה הממלכתי. כלומר, אנחנו ניקח את ש"ס ויהדות התורה והם ימליכו מישהו מהמחנה הממלכתי. כן? נשמתה הדמוקרטית של ישראל מתנדנדת מצד לצד על סף תאום, וכו וכו, וכו וכו וכו, אין מה להכביר, הכל ברור. כמה ילדותית תפיסת העולם של הילד הלא מתבגר הזה שנתקע בגיל 4 בין הטובים והרעים, אנחנו היפים והאמיצים, והם המושחתים, המשיחיים, הקאט, הקיצונים, ואנחנו מלכתיים, אנחנו נעשה, אנחנו התקווה של העם הזה. אז אין ליכוד, 36 מנדטים, אין ציונות דתית, 10 מנדטים, אבל צריך אחדות. לא, זה ממש אינפנטילי. אתה לא מתאים לרדיו. יפה. אתה יודע מה ההבדל? מה? חשבתי בשקט עד הסוף, וזה היה מאוד ארוך. אני מזכיר לך שמי ש... זה לא היה מאוד ארוך. היה מאוד ארוך. מאוד מאוד ארוך. שמי שמוביל את המחנה האמוני,
את אותה חבורה שמחכה לבית המקדש, הוא אחד שלפי הציוץ של ארי ארליך הצטלם בדוכן חב"ד בסוף השבוע, וכרגיל לא נענה לבקשת החבר'ה להניח תפילין. 30 שנה בפוליטיקה, הוא כותב, אין תמונה שלך מניח תפילין, אני מוסיף גם אין תמונה שלו עם נועה, אז מה? כבד את המחנה האמוני, תעשי היסטוריה ותניח תפילין לפחות מערכת הבחירות הזו. לי זה מזכיר את הסיפוח, כן? איפה אוריך שיודיע ביום ראשון הוא מניח תפילין? אחד בשם יעקב אייכלר, אני לא יודע אם זה אמיתי, כתב לו בתשובה שיציבו דוכן חב"ד ליד מסעדת שרימפס, אולי אז הוא יניח. ועכשיו אני אקרא לך, לא תכננתי, לא ידעתי מה לעשות עם המאמר המדהים של גידי וייץ בארץ על תיק אלף, מכיוון שקראת פה כמעט מאמר שלם של ברק, אתה עכשיו תזדיין בסבלנות ותשמע את הגילויים אצל גידי וייץ. בפועל המעורבים בתיק אלף ידעו שאלה יחסים מעוותים ופסולים. החשש שאחז בשרה נתניהו שקליין ציטוט תהפוך לשולה זקן, השקיות השחורות, השימוש בשמות הקוד מבהירים זאת. ויקטור סרגה, נהג משרד ראש הממשלה, העיד שהנהג של מילצ'ן יונתן חסון עטף את ארגזי השמפניה בבד לפני שהעביר אותה מטעם מטען לטעם מטען. בכמה מקרים סיפר התבקש לאסוף את הסחורה מחוץ לירושלים, המבין יבין ציטוט, היה רצון להרחיק את קבלת השמפניה מהבית. מילצ'ן אומר ששאלו אם הוא חבר של נתניהו בחוקרים, תבדקו אם יש לו חברים עניים, לא הייתי אומר. לא שזה משנה, אגב, אם חברים או לא חברים. הנהג חסון העיד על כמויות השמפניות ששינה על המעון הממלכתי. זה הלך והתגבר. היו תקופות שנסעתי כמעט פעם בשבוע לירושלים כשמילצ'ן לא פה. אחר כך הוא מספר, אחרי ארוחה מפוארת בבית ינאי לבני הזוג, בסופה ניגשה אליו הרעיה, ציטוט, היא אמרה שלום עם החיוך הצבוע שלה, ובחצי משפט שאלה אם שמתי לה את הברודים באוטו. אמרתי לה, כן, אל תדאגי, אנחנו יודעים את העבודה. אז היא אמרה לי, אתה יודע, זה לטובת המדינה. שני קוסקס, מנהלת משק הבית של פאקר, הזהירה אותם הרבה פעמים, את הדס וכולם. אמרתי ליונתן ולהדס שיום אחד יקראו לנו ללאב, זה לא נראה טוב. יוסי מיימן המנוח בחקירתו אמר, הוא הזמין את, מילצ'ן הזמין אותו לפגישה עם נתניהו. כשירדנו מהאוטו בקיסריה אצל נתניהו, מילצ'ן פתח את תא המטען והייתה לו צידנית גדולה שהוא שם על הכתף. בתוך הצידנית היו כמה בקבוקי שתייה, ככל הנראה שמפניה, סושי וסשימי. אני חשבתי שהאוכל הוא לטובת הפגישה שלנו, שיהיה מה לנשנש. בפועל הכל יצא מהסלון. הבנתי ממנו שזה לא פעם ראשונה. את היחסים בין הטייקון לראש הממשלה הגדיר מיימן כניצול הדדי, כל אחד קיבל מה שהוא רצה, וכל הפעמים שמילצ'ן התרברב שהוא הולך לירושלים להרכיב ממשלה אחרי הבחירות, שהוא הקים את הממשלה בהוליווד. גידי וייץ מביא גם את הציטוטים מפסק דין העליון בעניינו של איתמר שמעוני, שמסבכים מאוד את המצב של נתניהו גם באלף וגם ב-4,000. ואיתן אבריאל מביא היום פיצ'ר ענק על איך הרוויח מילצ'ן מאות מיליונים מזה שהוא לא שילם מס בין 2008 ל-2018, בין היתר בזכות אותו חוק מילצ'ן שכל הזמן הוא לוחץ על ביבי וביבי על המערכת להאריך אותו נגד עמדת רשות המיסים. זהו, נדמה לי ששלי היה יותר מעניין. בסדר, בסוף אתה די תרחנת עם ברק, את מי זה? תשמע, לא מצאתי, אני חושב שזה הנהדר שקראת את זה. לא, כאילו, מה אני אתה... אני אגב תומך מה, בכל מילה. הרי אנחנו לא... אתה תומך במה? בגישה האינפנטילית הזאת, שאנחנו בעד אחדות, אבל אנחנו נוציאים מהאחדות הזאת את הליכוד ואת הציונות הדתית, והחרדים הם שימליכו לנו את מישהו מהמחנה שלנו. בעמדה האינפנטילית הזאת אתה תומך? כאילו, לא הבנתי. מה אתם חושבים לעצמכם? כאילו, באיזה סרט אתם חיים, כן, שאתם תוציאו את המפלגה הכי גדולה פה, שמקבלת בסקרים 35-36 מנדטים, את הגוש הכי גדול אתם תוציאו, ואתם קוראים לאחדות יחד עם הערבים, עם התנועה האסלאמית והמשותפת. כאילו, באיזה סרט, הרי יש רוב יהודי ענק, אדיר, כן, למען, לבעד נתניהו, בעד הגוש הזה. יש 59 מנדטים, 60 מנדטים, 61 מנדטים בשני הסקרים האחרונים, לבין 49 מנדטים שיש לכם. אז כאילו, על איזה אחדות אתם מדברים? איזה תנאים אתם מציבים? איזה, כאילו, כל הקטע, לא, אם נתניהו לא יהיה, אז גנץ יהיה ראש ממשלה. באיזה ממשלה גנץ יהיה ראש ממשלה? איזה, תן לי, תגיד לי, איזו קואליציה יכול להרכיב גנץ בלי נתניהו? בבקשה, אני רוצה לשמוע. מכיוון שאני לא עובד אצלך, אני אגיד מה שאני רוצה.
אז אין תשובה. כשאתה אומר אני לא עובד אצלך, זה אומר שאין תשובה. אינון, נשמה שלי אהובה כל כך, חמלה, צריך הרבה חמלה מולך. אני הסברתי לך שנה שלמה איזה ממשלה הולכת לקום. אמרתי לך שבנט יגיע לצומת שבו יצריך לקבל החלטה. אז שאלתי אותך שאלה פשוטה, מה הקשר בנט עכשיו? ואתה גיחרת כרגלך. אני כאילו האמנתי שבנט יהיה כזה נוכל. ואני האמנתי. נכון. הוא לא היה נוכל, הוא היה ראש ממשלה מצוין. הנוכלים מאמינים בנוכלים. הוא עשה בשנה מה שהברברן והפטפטן לא עשה ב-12 שנה, אבל אני רוצה פשוט לענות. מי העלה בדעתו שבנט יעשה כזה? אלא באמת שהעלו בדעתם אנשים, ואמרו לי, אתה תראה שהוא ילך עם השמאל. אמרתי להם, אין מצב, אני מכיר אותו. אין מצב שהוא יעשה כזה דבר. רציתי להגיד לו, די, זה לא יפה. בדיוק באותה מידה אתה שואל עכשיו איזה ממשלה גנץ יקים, ואני כבר לא כל כך מעניין לענות לך. נו, ומה התשובה? כי אתה לא מאמין. אבל אין לך תשובה. יופי, עכשיו אני מותר לי להגיד משהו שאני רוצה או שאני צריך משלמים לך אישור? הילד האינפנטילי הזה, אהוד ברק, הוציא אותנו מלבנון אחרי 20 שנה ואלפי חיילים שקברנו, לעומת הילד הפחות אינפנטילי, כשקיבל בדמדומי שלטונו הראשון הצעה מפורטת לצאת מלבנון, מצא אותה מאוד מעניינת, קרא לרעייתו שפסלה אותה, נשארנו בלבנון, נפלו עוד 13 חיילים עד שברק החליף אותו והוציא אותנו. אני לא מאשים אותו בנפילת החיילים, חיילים נופלים, צהל מגן על ישראל, אי אפשר לדעת מה היה קורה. אני רוצה, אתה כן מאשים, אתה מספר את זה פעם שלישית, אז אני אומר, כדי להגיד שבגללו נשארנו בלבנון, ואז כמו כל הפעמים שאתה אומר בוגד, אבל אני לא אגיד בוגד. זה בדיוק מה שאתה עושה כל הזמן. שיטה נהלכת, כן? נהלכת, של להגיד משהו, ואז יגיד לא, אבל אני לא אגיד אותו, אתה עושה את זה קבוע, אבל סבבה, אתה כן מאשים. אוקיי, אז אני חוזר ואומר, אני לא. אינון מגל ובן כספית, הפודקאסט. 2. קודם כל צריך להגיד ביושר, הרי כל הקמת הממשלה הזאת, לא חשוב, אנחנו יודעים את האמת, כבר אני חושב שם ישראל יודע את האמת, מה היה האינטרס של הקמת הממשלה הזאת, תאבת שלטון ונקמה. אחד המנהיגים של המחנה האמוני, בוא תשמע מה הוא אריה דרי סיפר, הוא התראיין בגלי צהל בשבוע שעבר, תשמע מה קורה אחר כך, הנה היא. מי שראה את התמונות של בנט אתמול בשדה התעופה, הוא היה נראה כמו אחד מהמפתחים של לפיד, כן, שמנסה לשמור על לפיד, הוא מנסה להידחף שם. רגע, אבל אמרת שלא ראית, שנייה. קראת שהוא היה נראה כמו אחד המפתחים, אוקיי. כן. את צודקת, לא ראיתי, אני אמרתי כל מי שראה, אני היחידי שלא ראה, אני לא ראיתי. שמע, זה אחד מגדולי הנוכלים. דרמטי. פשוט. אתה רק תן גילוי נאות שאתם בקטע משפטי גם. אמרתי את זה 1,000 פעמים. כן, לא כולם יודעים. כן, הוא תובע אותך. הוא תבע אותי, אבל זה לא מקטין את הנוכלוליות. אז הוא אמר, לא, אתה אף פעם לא אמרת, לא ראיתי משהו שכן ראית, באמת. כשאני שואל אותך, ראית את זה? לא ראיתי, זה פתאום מתברר שאתה שמעת על זה וראית, אבל בסדר, נו, אוקיי. מעולם, אף פעם בחיים, לא אמרתי ולא אגיד על משהו שלא ראיתי, שכן ראיתי, טוב, או להפך. בסדר. פשוט לא קרה. ברור. גם לא יקרה. אותי ההורים שלי חינכו לא לשקר. אחת הסיבות שלא הלכתי לפוליטיקה עד היום. אין שום סיבה לראות משהו ולהגיד שלא ראית. אפילו הפסון הזה הוא פתטי. והאיש הזה פה נתפס משקר באותו משפט. בן, אמרתי לך כבר שבן אדם בן 61 שאומר שהוא אף פעם לא משקר, זה אומר או שהוא אינפנטיל או שהוא טיפש. אז טיפש אתה לא. אתה יודע, כשאני מעז להגיד לך משהו, אתה מתחיל ישר להתנפח, והתחלת לקלל והתחלת לגדף. אני מודה, אני אינפנטיל, אני טיפש, אני מכוער, אין אני דבר אידיוט, כזה לא לשקר. אני אובססיבי, יש. אין, יש, אין דבר כזה. יש, לא, כן. לא, אין, מה יש, לעשות? זה אפילו מצווה. הילד רוצה משהו. מדאורייטה, הילד מצווה. הילד שומע את האוטו של הגלידה ושומע את המוזיקה, אינון, אז אתה מספר לו, המוזיקה זה אומר שהגלידה נגמרה. אתה מבין? זה שקר לא, למשל. לא, אז אני מעולם לא סיפרתי דבר כזה לילדים שלי. לא, אני אתה אף פעם לא שיקרת. אתה הבן אדם היחיד בעולם שלא שיקר. טוב, בוא נתקדם. יש עוד כמה, אני לא מכיר. הם לא נמצאים בגוש שלך, ואני מדבר על הנבחרים, לא על הבוחרים. זה באמת רמה גבוהה, מה אני אגיד? 3. אני מזכיר לכם הבוקר עוד כמה דברים. קודם כל, הליכוד.
צריך להגיד את זה, הליכוד, כלומר נתניהו, מטרפד את ההסדרה המיידית. עכשיו בביקור ביידן הם ביקשו, הם מתחננים של אירוע הוויזה, שנתקבל סוף סוף את תוכנית הוויזה וייבר, יש עם הרבה מדינות שכבר התקבלו. אתמול ביום שישי בסמוט אמר, תשאירו את זה לנו אחרי שניבחר. אז לא, אז הילד שקד צייצה לי, יש לנו חלון של 3 חודשים, אם אנחנו לא עושים את זה עכשיו אנחנו מאבדים שנה קדימה, ולך תדע מה יהיה בשנה קדימה, לך תדע באיזה, על איזה עצבים אנחנו נעלה להם. אגב, לא אמרת שביבי ניצח בליכוד, אבל זה עולה 160 דולר, מה? בסדר, נו, לא מקדמים את זה, בסדר, הליכוד לא מקדמים את זה. אל תצביע ליכוד, נו, בסדר. כדי לא לתת לממשלה הישג על חשבונם של אלפים שהוויזה שלהם מתפוגגת בשנה הקרובה, וצריכים עכשיו לשלם 160 דולר. אז אל תצביע ליכוד, בסדר. עכשיו, ביבי ניצח, מצד שני, ביבי ניצח בליכוד בהצבעה דרמטית על זה שהוא רוצה שיצביעו את ה... במחוזות, יצביע כל מחוז, האנשים ולא המרכז, שזה ניצחון מאוד משמעותי עבור ביבי. וכל הרשימה שאתה הולך לקרוא של האנשים החשודים, לא הבנתי. יש עוד פריימריז במדינה שביש עתיד, בישראל ביתנו, בימינה, בתקווה חדשה, בכחול לבן, ששם מתמודדים אנשים שאין להם עבר פלילי, שאני אבין, כאילו, אתה עכשיו בא על זה שיש פריימריז פתוחים, שכל מי שרוצה להתמודד יכול, וגם אנשים שיש להם עבר פלילי, מתמודדים, כי זה מותר על פי חוק להתמודד, כל בן אדם מותר לו, אז גם על זה אתה בא בטענות, בעוד שזה פחות או יותר המפלגה היחידה שעושה פריימריז פתוחים, וכל השאר זה יאיר לפיד, שכל מי שיצא נגדו הוא פשוט העיף אותו מהמפלגה, ראי אופר שלך, ראי עדי קול, ראי כל מיני מקרים כאלה, ואתם עוד מעיזים לבוא ולדבר על הליכוד. זה דבר נפלא, הרי לצביעות שלכם אין גבולות. תקשיבו לי טוב, ביבי וכחלון, תקשיבו לי טוב. כך למשל את אלדד יניב, שאני רוצה להשמיע לך אותו, הרי פה עלו, הכל עלה, החשמל, המים, הדלק, המצרכי מזון, הזה, הכל עלה בעשרות אחוזים. תקשיב מה הוא אמר בזמנו, כשראש הממשלה לא היה מהמחנה הנכון הממלכתי, היפה והכוהר. הוא היה ביבי נתניהו, בבקשה. אם אתם תעיזו לעלות עכשיו את מחירי החשמל והמים ומוצרי הצריכה באגורה אחת, אם אתם תעיזו לעלות את זה באגורה אחת, אתם מקבלים פה את אם כל המחאות ברחובות, כפי שלא חלמתם ולא דמיינתם לפני הבחירות. איפה אתה אלדד? איפה? תגנבו בחירות, כל הרחובות צהובים. לא צריך להרים קול, בעדינות אנחנו מדברים, אנחנו אשכנזים בשקט מדברים. אחת, מה יקרה? כן, אתם תחטפו פה מלחמה ברחובות שאתם לא מדמיינים. אתה מבין כמה זה מגוחך? אני יכול לענות לזה? בבקשה. אחד, אלדד יניב לא מייצג אף אחד. שתיים, גם היום, קודם כל, כל מה שהוא אמר לגיטימי, לפתוח איבנטים, כן, לייצא מחאה ציבורית. גם היום, תראה, אני לא צחקתי ולא גיחכתי, הזנתי לצרור הזה בשקט מוחלט. כן, צרור השטויות. תראה את ההבדל ביחס שלך לדברים שלי, ואת ההבדל ביחס שלי לדברים שלך. בשקט מוחלט, לא ענדתי אף אף. בדיוק, אתם מדברים בשקט. והנה, אתה ממשיך. אתם מדברים בשקט. אז אני מזכיר לך, אתה ואלדד. לפני שאני מקריא את רשימת הטעויות שלך מהמקודם, שזה זכותו של אלדד יניב למחות, וגם גם עכשיו, כל הכותרות, ישבתי במשדר אחד ביום שישי שעסק חלק גדול ממנו בעליות מחירים, ושר האוצר ושרת הכלכלה הולכים כנראה להקפיא או לבטל את עליית מחירי הלחם, למרות שזה לא בשליטתם, ועל מחירי הדלק אני לא אשמיע לך מה השרלטן אמר בקולו, שאין לממשלה שום שליטה ואין למדינה שום שליטה. ארבע. אז אני מתקן, מבקש בשבילך לא להיכנס את דבריי, מה כל כך מסובך בזה? די כבר, נו, דבר, נו. לא, לא די כבר, נו, דבר, לא, לא די כבר. תפסיק, נו, דבר כבר, אתה מתנהג כמו אינפנטיל, נו, דבר כבר. אתה רוצה לקלל אותי עוד קללה על הבוקר? לא, זה לא, זו אותה קללה, תפסיק לי, תפסיק לי, נו, דבר, דבר. עינון, אני יכול להיות אינפנטיל, אבל אתה כל נאומי הסרק שלך הבוקר היו בלי הפרעה. נאומי סרק ודיברתי שטויות להבלים ושקרים. היו בלי הפרעה. טוב, דבר כבר. וכל הפעמים שהגיע תורי, אתה מפריע. אתה הרבה פעמים קוטע אותי, נו. למה אתה מפריע? יאללה, יש לך בסדר. הפרעות, אני לא מבין, למה אתה מפריע? מה עם אלה חסון? לא דיברנו על למה? זה ששר לא, בכיר עכשיו, הזמין עכשיו, רצח, עכשיו רצח עכשיו של שחוק, קצין במשטרה. עכשיו תורי, נכון. מה עם הדיווח הדרמטי של אלה חסון? אני יכול להמשיך. אתה לא מתייחס לדברים של אילה חסון. אני יכול להמשיך להשלים את דבריי? כן, בוודאי. אז אחד, לא היו בכלל שום בחירות, שום כלום. שתיים, חשוב.
כן. כן. ינון מגל ובן כספית הפודקאסט. 5. שמעת שאיילה חסון עקפה את פגוש את העיתונות? לא, אבל טוב שתמעת, כן. לא שמעת? לא ראית? תמיד אתה רואה את הרייטינג בבוקר, הפעם לא ראית? ממש לא תמיד. כי גם כולם מצייצים את זה וכל זה, מעניין. אני מאוד מעניין, אני לא מאלה שעוקבים אחרי רייטינג. לפעמים אני מסתכל, אגב, אני לא מקבל רייטינג בצורה מסודרת. גם בערב שבת היא הייתה צמודה באופן יוצא דופן, וגם אתמול עקפה, נדמה לי 6-5, משהו בסגנונות האלה. לא, זה יפה, תשמע, מעניין שגם איילה חסון וגם רועי שרון שנותן לפעמים בראש שם בחמש, שני, מה מייחד אותם, מה מאפיין אותם, מעניין, לא רועי שרון, רועי שרון גל. קצת התבלבלת. כן, קורא לי לפעמים, זה הגיל, ושרון גל ואיילה חסון, מעניין מה משותף דווקא ששרון גל ואיילה חסון, גם לרר בלילה צריך להגיד, לרר בלילה גם נותן עבודה טובה, יפה, אבל גם הרייטינג של ערוץ 14 עולה, יפה, כבר אנחנו מנצחים את כאן 11, יפה. שש. עכשיו אני רוצה להגיד לך משהו, מקודם הקראתי לך את ברק, עכשיו אני רוצה להקריא לך קטע משלך, כן? זה לא הפריע לה, מהטור שלך בשבת, זה לא הפריע לאנשיו של נתניהו לנסות ולהמציא פייק שלפיו לפיד ניסה לנאום בטקס המכבייה במקום הנשיא הרצוג, וכשהתברר שזה לא התאפשר ניסה לשכנע את האמריקאים להמיר את הטקס בארוחת ערב איתו. זה כמובן לא היה ולא נברא, אבל אף אחד כבר לא מתרגש. נתניהו משוכנע שכל יריביו הפוליטיים חסרי מוסר או עקבות כמוהו, אחרי שרמס את יושב ראש הכנסת יולי אדלשטיין בדערת ההשתלטות שלו על טקס הדלקת המשואות, ומייחס ללפיד מעשים דומים. הבעיה היא שזה פשוט לא נכון. עכשיו תראה, את הדיווח הראשוני על זה שלפיד ביטל את הנאום שלו בגלל שהוא לא נואם לפני הרצוג, והרצוג נוהג עם ראשון, דיווחה דפנה ליאל בחדשות 12. את הדיווח על זה שהוא בכלל יזם ביטול של כל האירוע בגלל שהוא הובך מזה שהוא נואם אחרי הרצוג משום מה וביקש מהאמריקאים אולי לעשות ארוחה משותפת, זה אני דיווחתי. עכשיו תראה, אני לא יודע מי המקור של דפנה ליאל, אבל אני יודע מי המקור שלי. והמקור שלי הוא לא נתניהו שאיתו לא דיברתי הרבה זמן, והוא לא מאף אחד מאנשי נתניהו. המקור שלי הוא במקום אחר, שבקי היטב במה שקרה שם. ולכן מה שאתה אומר זה שוב פשוט פייק. אין לך מושג מי אמר לי את זה. אתה לא יודע, אתה קובע שזה לא נכון, אז אני קובע שמה שאתה קובע לא נכון, ואתה קובע שזה נתניהו אומר את זה, ושהוא עם יולי אדל, לא קשור בכלל לנתניהו. אני לא יודע מה דפנה ליאל, אולי דפנה ליאל קיבלה מנתניהו, מה הקשר של נתניהו בכלל לאירוע הזה? איזה קשר יש בכלל לנתניהו? איך הגעת לנתניהו? נתניהו לא באירוע, לא היה אמור לנום באירוע, לא רלוונטי לאירוע, אין שום קשר לנתניהו. איך קפץ לך נתניהו? מה רלוונטי נתניהו? מה הקשר? מה עוד פעם פייק? למה עוד פעם פייק? אז אני קובע ואומר לכם שהאירוע הזה היה לפיד, כמו שדפנה ליאל דיווחה, ביטל את ההשתתפות שלו באירוע בגלל שהרצוג נועם לפניו וזה לא היה מקובל עליו, ולפיד הציע לאמריקאים בכלל שלא יגיעו לאירוע ויוכלו ארוחת ערב משותפת הוא וביידן עם הבנות זוג, והאמריקאים לא קיבלו את זה. קובע לכם ממקור יודע דבר, לא מהאזור של נתניהו, שזה מה שהיה. וכל השאר זה פשוט כרגיל התחת אלבונות בנתניהו שאין להם שום קשר למציאות. נתניהו לא רלוונטי בכלל לאירוע הזה. תודה. טוב, אז אני עומד מאחורי דבריי, אין לי שום רצון וכוח להתחיל להיכנס לך לקרב מריטת נוצות, כן, אתה פייד, הייתי כבר היום אינפנטיל, הייתי כמה דברים והכל הוא לעונג. קודם כל, הדיווח של דפנה ליאל נכון לגמרי. שנית, בניגוד למה שאמרת עכשיו שלוש פעמים, הוא לא ביטל השתתפותו באירוע, לפיד, כי אחת התמונות הכי יפות שיש לו זה מהאירוע. עם הנשיא ועם שני הנשיאים מול הקהל של המכבייה. את הנאום, כן, וזה אגב סבבה, זה הכל בסדר. את ארוחת הערב,
הציעו האמריקאים, פשוט שמעתי את זה מהאמריקאים, יכול להיות שגם הם שקרנים ואינפנטילים, כי לא היה בטוח וברור עד הרגע האחרון, יש שם גרם מדרגות מאוד תלול, וזה הפחיד אותם להביא לשם את הנשיא, והם עשו רצו שיהיה בקאפ של ארוחת ערב. לפיד, הרי אתה, את הפייק ששידרת בשבוע, הוא אמרת, אני לא יודע כבר איפה בשבוע שעבר, למה? פעמיים, על יחסיו הכל כך מתוחים עם שר הביטחון גנץ. נכון. כמה, אני השתדלתי, לא השתדלתי, גם הצלחתי להפריע לך, כמה מגוחך צריך להיות לשדר דבר כזה שהוא פייק לגמרי. השניים אוכלים צהריים כל יום ראשון, נפגשים בלי סוף, ולפיד הביא את גנץ מרוב מתיחות ומרוב נתק, אגב גם כל שאר הנתקים לא קיימים, הביא אותו בניגוד לפרוטוקול שנתן לו לגנוב לו את ההצגה ביד ושם, והוא גנב לו את ההצגה ביוזמתו. אז הם פשוט לא התרגלו שלפיד הוא לא נתניהו, שהוא נותן גם לאחרים לצמוח ולקחת קרדיט ולהצטלם. הוא נותן, אני במקרה מכיר אותו, זה באמת באופי שלו, בלי קשר לחסרונות שלו. אבל זה לא מה שאתה אמרת בטור שלך. אתה אומר עכשיו שמה שדפנה ליאל אמרה זה נכון. אתה כתבת פייק, להמציא פייק, לפיו לפיד ניסה לנאום בטקס המכבייה במקום הנשיא הרצוג, וכשהתברר שזה לא התאפשר, ניסה לשכנע להמיר את הטקס. גם את מה שדפנה ליאל דיווחה, אמרת שזה פייק. לא נכון. כן, הנה כתוב. ינון, אני, הפייק זה, הרי לא לנאום ברור שהוא בסוף לא נעם. הפייק זה שהוא ניסה לגרום לנשיא לא לבוא לטקס מכבייה. זה לא מה שכתבת. אוקיי, זה לא מה שכתבתי, אני שקרן אינפנטיל, טיפש, מכוער, נמוך ומוסלמי גם. עכשיו אני רוצה להשמיע לכם. מה הבעיה במוסלמי? זה לא כללה. לא חשוב. שבע. יש אחד רז נזרי, איש אגב מאוד מאוד מרשים, הוא היה בדעת מיעוט בתיקי האלפים, הוא חשב שבארבעת אלפים אין שוחד אלא מרמה והפרת אמונים. בקיצור, אחד שהביביסטים מעללים אותו בכל הזדמנות. מי הביביסטים מעללים אותו? אני מבקש ממך לא להפריע לי. איזה ביביסט הילל אותו? אני ממש מבקש. תן לי דוגמה לביביסט שהילל אותו. מה הקשר לביביסטים שמעללים אותו? למה אתה עושה את זה? למה אתה עושה את זה? למה אתה אומר שביביסטים מעללים אותו? אבל אני מקשיב לפייק שלך בשקט. מה הפייק במה שאמרתי? אני לא מפריע לך. אבל למה אתה אומר שביביסטים מעללים אותו? זה לא מובן. זה לא מובן. זה לא נכון. אתה צריך טיפול. בסדר. אתה לא מודע לזה. אני בטיפול. אתה לא מודע לזה, זה לא הצליח. תודיע לה בשמי, היא לא בעלת מקצוע. בסדר גמור. תפסיק את זה כבר. בן, אני לא שואל אותך מתי לדבר ומתי לא. לא, אבל אנחנו קבענו את זה לפעמים. אבל אני לא שואל אותך, אני מדבר מתי שבא לי. אתה בקיצור לא נוח לך, אתה רוצה שאני אעזוב את התוכנית, נכון? לא, זה לא שלא נוח לי. אתה אומר שקרים, אז אני אגיד לך, אתה משקר, זה הכל. איזה ביביסטים הללו אותו? ממתי ביביסטים הללו אותו? רז נזרי. מה כל כך מסובך? לעשות מה שאני עושה, לשמוע את כל השקרים. לא רוצה, לא רוצה לשמוע שקרים. אבל, איזה שקרים? רגע, איזה סליחה, שקר אמרתי? אבל סליחה. איזה שקר אמרתי? אתה לא אמרת אף שקר, ורק אני כל זמן שקר. אז כשאם אתה משקר, אני אומר לך, זה לא נכון. אז יש לי חדשות בשבילך. טוב, תתקדם, חושב, יאללה, תשמיע את האינסרט. אני חושב שאתה משקר. סבבה. תשמיע אותו, נו. פשוט כמו ילד... אתה אמרת אתמול עלות ברק בן ארבע, אני חושב שאתה עוד ברחם. בסדר, למה אתה עושה את זה כל פעם מחדש? אבל למה? הרי אני לא מבין, הרי רציונל יש לך. תשמיע כבר את האינסר. IQ יש לך, למה? אני שומע כל הזמן, הדבר היחיד שאומרים, כן, זה כל פעם יקרה. זה כל פעם יקרה, אתה לא מסוגל, אין לך גרם של שליטה עצמית, אין לך גרם של מודעות עצמית. אתה פשוט מקשקש שטויות. אז אתה תמתין, אבל אני ממתין, אבל אני ממתין עד הסוף. ואז אני אומר לך שאתה מקשקש שטויות. ואתה לא מסוגל להמתין עד הסוף. האם יש איפשהו, האם יש איפשהו כדור ורוד או כחול שיכול לגרום לך לתת לי לדבר עד הסוף? יאללה, אם תשמיע. כן, אני קונה אותו על חשבוני. אתה משעמם אותנו. אז רז נזרי, ואני חוזר על הפייק ועל השקר הגס, המועמד של הצד הביביסטי להיות יועמש, אגב, הוא ראוי מאוד, אמר לגליקמן ברעיון בסוף ביום במוצ"ש את הדברים האלה. בשנה שנתיים האחרונות הגיעו התקפות מימין על המערכת המשפט, התקפות מסוכנות ביותר שבעצם ניסו להטיל דופי פוליטי בתוך המערכת של תפירת תיקים. סיטואציה בה מאשימים ומכפישים את יועצים משפטיים, פרקליטים, בקמפיינים כאלה ואחרים, סיטואציה מאוד מאוד לא בריאה ומסוכנת. מרשים, יפה. טוב, רק שהביביסטים לא מעללים אותו. שמונה. בפעם הבאה שיקרה כאן משהו, אנחנו נוודא שהסבב יהיה הסבב האחרון. אני רוצה להשמיע לך את ההבטחות של לפיד וגנץ, מה הם יעשו כשיהיו טילים, ירי של טילים מעזה לישראל, בבקשה. אנחנו נחתור להכרעה צבאית של החמאס,
ולפירוק של כל המערכת שנמצבת מולנו. זה שר ביטחון. בפעם הבאה שירו טילים על אזרחי ישראל, אז ראשי החמאס במשמרת שלנו לא יקבלו מזוודות עם דולרים, הם יקבלו טיל מונחה לתוך הבית שלהם. אתה מבין על מה אני מדבר? זה מה שאני אומר. אני רוצה להגיד לך, לרמוז לך, לתת לך טיפ או עצה של חבר, שהסיפור הזה של עזה זה לא קלף חזק שלכם, כי השנה החולפת מאז שהוקמה ממשלת השינוי ועד רגע זה ממש, למרות שתי הרקטות, היא השנה הכי שקטה שעברה על עוטף עזה אי פעם מאז שהומצא הקסאם, והחמאס הכי מורתע שהיה אי פעם, את זה גם יוסי יושע יכול להגיד לך. ממה הוא מורתע? ממה הוא מורתע? מה גרם לו להרתעה הזאת? אני מבקש, לא, תשמע, אתה חוקר אותי כל הזמן, תפסיק לא, עם זה. לא, אבל הוא מורתע, אני רק שואל אותך ממה הוא מורתע. אבל אני הקשבתי אפילו מורתע. לכל מה שאמרת ולכל האינסרטים בשקט מוחלט, תגיד, מה יש לך? בן, מה? זה רדיו, אתה לא תגיע רחוק אם לא אני תבין שאנשים מדברים. מרוב שזה רדיו, הקראת את הטור הכי משעמם שנכתב אי פעם במשך 17 דקות בתחילת השעה הקודמת. בן, אתה וגם, תמיד קורא טורים, וגם זה הפעם... קורה שגם אני קורא איזה טור. תשע... אני אקריא לך מסרון שקיבלתי ממישהו שהיה על טיסת אל על מלוס אנג'לס לישראל בשבוע שעבר. אני מקריא. על הטיסה הייתה לי לפיד ואימא תלמה שישבו כאחד האדם בשורה הראשונה בפרימיום, ואחותה אליל שישבה בשורה 42 בטוריסט ליד החלון. יש את ראש הממשלה שטסה כאחד האדם, לא במטוס פרטי, לא במחלקת עסקים, בלי פמליה, בלי כלום. במהלך הטיסה התברר שהן טסות להיפרד מהאח שעומד למות בקרוב. הוא נפטר 3 שעות אחרי שהגיעו אליו. תנחומים לי מעומק הלב, זה אני אומר. בשלב מסוים לי ריחמה על אחותה והחליפה את המושב. היא עברה למושב 42, נתנה לאחותה את המושב שלה. מישהו בא אליה מהקוקפיט והציע לה, אמר שהקברנית מציע לה את המושב שלו במחלקת עסקים, והיא סרבה. סיפור קטן, זה המילים עדיין של המסרון, אגב בדקתי את זה, הכל היה נכון, שמראה על ההבדל בין משפחת מלוכה למשפחה רגילה. תודה. כמה אתה משפרר את זה, זה מזכיר לי כמו אלה שמשפררים, היו משפררים את שרה, כמה היא צנועה וכמה היא פסיכולוגית וכמה איזה, אתה פשוט הולך, כמו הולך אחרי לי לפיד ומקריא וואטסאפים שאתה מקבל, כאילו כמה היא צנועה וכמה היא אישה נפלאה. לא באמת, לאן הגעתם? רק בשביל זה היה שווה את הממשלה הזאת. נפלאה, מה אני אגיד לך? באמת, כל הכבוד לכם, ממש נהדר. עוד מעט תגיד לי שהיא גם שומרת נגיעה. עשר. אסיים בחודרוב, ארז תדמור מורשע בגניבת אמל"ח, פייגלין מורשע בהמרדה, זה מועמדי הליכוד. חיים כץ מורשע בקשירת קשר להשגת מטרה קשירה באמצעים פסולים. צחי הנגבי מורשע בעדות שקר. דוד דודו לניאדיו עכשיו מתמודד תרים, מורשע בפריצה לבית של קשישה. נתניהו נאשם בשלושה סעיפים, כמו שאתם יודעים. ביטן בשוחד, שרן בשוחד ומתמודד. מוטי בנרי ממתין להכרעה על כתב אישום פרשת חיים כץ. דודו אמסלם המלצת משטרה להעמיד לדין פרשת חבורה ירושלמית, סגרו לו את התיק. גלן, מבקר המדינה קבע שפלש לשטח ציבורי ושיקר לבית משפט. אתי קרייב חשודה לשעבר. צ'ייני מרון חשוד לשעבר. גלעד שרון נחקר פרשת יבני ושתק. מיקי זוהר נחקר בפרשת הסחיטה. אילו אדלשטיין לא קיים לפסיקת בגץ וכולי וכולי. אין אצלכם חזקת חפות? ברור שיש, כתבתי נחשד, מורשע, נחשד, נאשם. מה לא תעשו כדי לצנח אותנו? אמרתי רק מי שהורשע. עשרות שנים לטנף, לפגוע, להכפיש, מה לא תעשו? שלטתם בתקשורת, אני רואה עיתון ידיעות אחרונות של שבת. מילה אחת בעד נתניהו אין. אין אף מילה אחת בעד נתניהו. כל הפרשנים שלהם. עמית הוא לא בעד נתניהו. כל הפרשנים, א' עמית לא כתב, הוא לא בעד נתניהו. ב' הוא לא בעד, הוא לא ביביסט, לא. גוש שלם. לא, יש הבדל בין ביביס לבין נתניהו. זה לא אותו דבר. רוב הציבור היהודי בעד נתניהו. רוב הציבור היהודי. מילה אחת עיתון שלם. גם התשובה הזאת לא משכנעת. רמז? מילה אחת. הטיעון חלש. עיתון שלם אין. הטיעון חלש. לא תמצא מילה אחת בעד נתניהו. אפילו חלשלוש הטיעון. שום כותב. גם אם יש מישהו שמגדיר את עצמו ימני, אז הוא ביביס. זה ממש ממש לא תשובה. אז הוא נגד נתניהו, הוא שונא נתניהו. כל התקשורת שלכם. ולא דיברנו על זה שהמפלגה הזאת
הזאת חייבת עשרות מיליונים. הליכוד לא העביר למס הכנסה. ניקו 25% לעובדים האומללים. מפלגה, ניקו 25% לעובדים האומללים ושמרו את הכסף. לא העבירו אותו למס הכנסה, כי הליכוד הוא מעל החוק. את יכולה להכניס פרסומות. 60 או 70, 80 מיליון שקל למס הכנסה. לא בא להם להחזיר את זה. משפחת פשע. כל טוב, צום קל עצמים. התוכנית המלאה של אילון מגל ובן כספית. הלו. עכשיו באתר וביישומון של 103 FM. אוקיי. ובאפליקציות הפודקאסטים המובילות. תתרגלו.